אני כרגע אתייחס רק לנושא אחד, שמשום מה הורידו אותו מסדר היום, למרות שכל העולם מעלה אותו, וזה נושא איראן. תראה, אני הרבה שנים נמצא בצמתים שהתעסקנו עם איראן. אני אומר לך, דוח אחרון של סבא שייצא, אני מעולם לא ראיתי דוח כזה חמור. זה דוח שאני מציע לכל השרים, כי בסוף זו אחריות של כל ממשלת ישראל. מציע לכל השרים לקרוא, לא צריך שום חומר מודיעיני. גם המכתב של מנכ"ל סבא רפאל גרוסי לחברים בסבא, גם הודעה של מחלקת המדינה של ארצות הברית, גם הודעה של G7, כל המדינות החשובות בעולם, רק מדינת ישראל לא מתייחסת. כשאני קורא שם על התוכן של הדברים, על כל מה שהאיראנים עושים בנתנס, ומה שהם כבר עשו בפרדו, ואני מסתכל על הסירוב שלהם לתת תשובה לחקירה של סבא, איפה שגילו שרידים של פעילות גרעינית במקומות שמעולם האיראנים לא דיווחו עליהם, כשאני מסתכל על ההחלטה האיראנית חד צדדית לא לתת לשליש מהפקחים של סבא להיכנס לבדיקות לתוך איראן, זה דברים חסרי תקדים. מבחינתי מדינת ישראל, המקבלי החלטות הקבינט צריכים להתעסק בזה 24/7. זה באמת פיקוח נפש. לא אי אפשר כאן בדיון מדוכן הכנסת להתחיל ולפרט שם כל הפרטים, לפחות מסקנות שלי. אבל אדוני שר הבריאות, אני אומר לך, תדאג לבריאותם של כל אזרחי ישראל. זה כבר לא סתם פרנויות. מדובר בסכנה מיידית ומוחשית ובמקום להתעסק בדברים העיקריים אנחנו מתעסקים פה בחוק הרבנים וכל מיני תשלומים ובחירת דיינים וכל מיני דברים אחרים